הירח הלבן עולה והשמש שוקעת, וקריפר גולדי מתעורר והזומבי עם הקרחת. אז סטיב נכנס לבניין והיהלום עוד שם, והקריפר עצוב כי אומרים לו שהוא קריפר גנוב. קריפר יא חתיכת גיפר, סטיבי משיגים עוד יהלומים. קריפר יא חתיכת גיפר, אתה לא מגנוב, אתה קריפר גנוב. השמש זורחת ואתה נכנס למערה, הזומבים צוחקים על הצבעים שלך. הקריפר מתפוצץ, המערה עולה באש, הזומבים נשרפים והסטיבים בורחים. קריפר מתפוצץ והסטיבים על האש. SBF XDX, הרטון על האש, הסיר נגמר והקריפר כבר לא אומלל.